ומה אנחנו חוזרים אליכם עכשיו? שידור חי. נשים, שלא נשאר מה לעשות, באמת. חוץ מלרחם, כן, ניסו לקרוא פה למשטרה, היה פה ברור, לא היה כלום. באמת, רק באנו לתעד אותם, ולכן גם המשטרה לא התערבה בעניין. לאחר הבירור הבינו שהיה תלונת שווא, קריאת שווא, ואנחנו, יש פה שלטים מחרידים יותר ומחרידים פחות, אבל המיצג הזה, כולו ככלולו, ככולו, הוא טירוף, הוא משהו לא יאומן. בואו ננסה, אני לא חושב שיש בן אדם, אפשר לדבר עם בן אדם כזה בהיגיון, בן אדם שגם נראה שחסר לו איזה כרומוזון, ומשהו, אולי חינוך טוב מהבית, חינוך יהודי טוב, אבל מה שבטוח, השלט הזה, חבר'ה, זה לא דבר שצריך להיות נורמלי, זה דבר שצריך להיות לגיטימי בחברה הישראלית. להמציא תופעה שלא קיימת, לפי דעתי לפחות זה דבר אנטישמי, לא קיים טרור יהודי, קיים טרור פלסטיני, מוסלמי, איסלאמיסטי, שמטובח ורצח כבר אלפי יהודים רבים. במאה השנים האחרונות, מאז תקופת העליות הראשונות, והבנם זה לא אכפת לו כנראה מדם יהודי, כי הוא מחזיק את השלט הזה, אכפת לו מעם אחר, השאלה למה הוא לא מצטרף לעם האחר הזה, למה הוא לא עובר לגור איתו, למה הוא נמצא פה, מדוע אתה נמצא פה אדון, מה אתה מחפש, מה אתה מחפש פה, אם אנחנו עושים טרור, האם אתה חלק מהטרור הזה, כי אתה חלק כנראה מעם היהודי, או מדינת ישראל שאתה טוען שכנראה, לפי מה שאתה כנראה מתכוון, עושה את זה. האם זה נראה לך נורמלי להחזיק נשק, סליחה, שלט כזה במרכז תל אביב, שזה כלי תעמולה אירופי שממציא כל מיני אלימות יהודים, שהיהודים מנסים להגן על עצמם, זה אלימות מתחלים, שיהודים מנסים להגן על עצמם, זה רצח חפים מפשע, אתה משתף עם זה פעולה. האם אתה חושב שהמשפחה שלך גאה בך, הילדים שלך, חברים שלך, האם גם הם שותפים לאידיאולוגיית הטירוף האנטי-ציונית הזאת? דוקטור מאי ברוכין, בוא תספר לנו מדוע זרקו אותך מבית הספר בראשון. בוא תספר לנו. זה היה בעיתונים, בוא תספר לנו. מדוע? מה אתה פרסמת שלא אהבו? אתה כאילו... שאני אבין, רק בשביל להבין את הפרשה. כולם טיפשים ואתה צודק? בגלל זה זרקו אותך? כולם טיפשים ואתה צודק, דוקטור מאי ברוכין, מורה לאזרחות לשעבר בראשון, שפרסם נגד חיילי צה"ל. הוא גם בחור נאה, אבל הוא מחזיק שלט שהוא לתפיסתי אנטישמי, כאילו מה שיש תופעה שלא קיימת. בואו נדבר עליה, איזה טהור יהודי יש. האם 19 היהודים שנרצחו באפריל ומאי, 19 ישראלים ושתי הפליטים מאוקראינה, האם גם הם חלק מהתופעה הזאת שאתה מכונה טרור יהודי? האם יהודים רוצחים יהודים? האם אתה מגנה את אותו סבב של טרור איסלאמיסטי שגם דאעש הם שותפים, גם הרשות הפלסטינית וגם חמאס, האם אתה מגנה את זה, דוד מאיר ברוך, עם השלט הזה, תרלולי הזה שאתה מחזיק? האם יש לך הרבה זמן פנוי מאז ששחררו אותך מהתיכון? התפטרת, פוטרת, אני לא יודע, בוא, זה מה שרשום בעיתון, אם זה מה שזה, אבל האם... הוא עושה כסף מהטלוויזיה. כן, איפה הוא עושה כסף? אתם מפחדים כל מילה שתגידו, אתם יודעים שזה רק ישמש לרעתכם, כי אתם מדברים שטויות, אתם עושים פה מצד אוכרים. כן? אתם אנשים באמת, אז זהו. מאי ברוכין, אתה בלייב, יש לך משהו להגיד לעם ישראל על הזה? איזה תגובות אתה מקבל פה. אנשים מרחמים עליך, מאי ברוכין. אגרת גם חינכת את הילדים, דרך אגב, לאותו אידיאולוגיה אנטי-ציונית שקרית. מאי ברוכין, אתה יודע שאין לך משהו חכם להגיד. אתה יודע שבטיעונים, אתה דוקטור, אני לא. אבל אתה יודע שבטיעונים, אתה לא יכול לענות לי, בגלל זה אתה לא עונה. איפה עשית דוקטורט, דוקטור מאי ברוכין? האם לימדו שם גם ציונות ואהבת ישראל? האם יש לך, אם אתה חש יותר סולידריות עם העם הפלסטיני או עם העם היהודי שאליו אתה לכאורה שייך? אנשים פה אומרים לי דעתי. מצחיק אתכם. הרבה יותר טוב מכם, חברים, הרבה יותר ראוי מכם מהתעמולה שאתם מפיצים פה. ראוי, מי המסתמת מהצבא הזה? המסתמת, האפס הזה של הסק... אני לא מדבר איתך על פוליטיקה, אני מדבר איתך על אידיאולוגיה אנטי-ציונית. אתה מדבר ציונות וזה, האפס הסתמת מהצבא. איך אתם יכולים אפילו לקבל? מה אדון עשה בצבא? חמוד שלי, אני לא יכול להגיד לך, כי אתה אפילו... כי לא עשית צבא, יאללה, שלום. אפילו לא קרוב להיות בסיווג שאני אגיד לך מה זה, יחתך... אם היית סיווג גבוה, לא היית פה, כי אתה יודע שעכשיו השב"כ מסמן אותך. תתבייש לך, מה שאתם עושים פה. מה זה בטוח הרבה יותר ממך? זה בטוח... אז מה אתה עושה פה אם אתה כל כך תרמת
למה בגלל בשירות? אז מה אתם עושים פה? אבל אנחנו לא צריכים אנשים כמוך שהיום בבוקר סיכלו מאות חיילים להיכנס לאיזה קבר של איזה עזוי אחד קוראים לו יוסף. מאות חיילים אתם סיכלתם עזויים כמוך. אף אחד לא תומך. אתה תעוף מפה, אל תגיד לאף אחד שקט. אתה מפיץ את המנהלת ציונית, אתה תהיה בשקט ותצטלק לשם. אתם מקבלים כסף במדינות זרות. עזוי שקוראים יוסף. מאות חיילים, מאותכים אנשים. יוסף הצדיק הוא עזוי. לא, אני רוצה לדבר, אל תגידי לי די. השמאל הרדיקלי משתולל, התפרצות זעם, איפה סדנת שליטה בכעסים? אוי, אפס. כל הקיבה... אוי, קללות. מאות חללים, מאות חיילים מאבטחים, אנשים הזויים כמוך. אתה משתולל. שרוצים להיכנס לקבר יוסף. לא, הוא מתרוס את הגב אותי. למה? לא, שהוא ילך, אני מבקש להתרחק ממני. אתה מסכן חיילים. אתה באת אליי בצורה מאיימת, אני לא דיברתי איתך בכלל. לא, איימת, לא, איזה... בואי תנשם, אני באמצע הלילה, אבל שנייה. אין בעיה, בואי תנשם, בבקשה. אז בואי נעביר את זה. אני מעביר את זה. מה? בבקשה, תמשיך אחי. אני גם פה, בהתנחלות תל אביב. בתל אביב. מתן, מתן ג'ואב, אתה יכול להמשיך? כן, אני גדלתי בהרצליה, שבהרצליה גירשו ערבים ב-48. אתה גר בשייח מוניס, אתה גירשת איפה ערבי ב-48, כן? אתה החלטת את השמה. אתה החלטת את השמה. איזה מנטרה, אף אחד לא תומך במה שאתם עושים. אתם חבורה של משוממים, זה מה שאתם. אתה משומם, אתה משומם, והחבר שלך רואה, תסתכל, הוא רואה, חבורה של מבוגרים. אין אף אחד שתומך בכם, זה מה שאתם. אף אחד לא תומך, אף אחד, את בתל אביב, אף אחד לא תומך בך, אף אחד לא תומך בכם, זה מה שאתם עושים, אתם בתל אביב, במקום שהכי הרבה אנשים יכולים לבוא ולתמוך בכם, ואף אחד לא תומך בכם, זה מה שאתם עושים, זה מה שאתם עושים. תתביישו לכם, תתבייש לך, אתה אנרכיסט. אתה עוכר ישראל, תתבייש לך, אתה גאה בזה. אתה גאה בזה, הנה אני מטר מהם אחי, זה מה שמותר לי. מותר לי להיות מטר מהם, תתביישו לכם. הילדים שלכם והנכדים שלכם מתביישים בכם. הנכדים והילדים שלך מתביישים בכם. אתה לא יודע בכלל מה זה אלוהים. אין לך מושג בכלל מה זה אלוהים. אין לכם מושג מה זה אלוהים בכלל. תתביישו לכם, הם מדברים איתי על אלוהים. גם הם שומרים לך. לא, בסדר, בסדר, אני לא רוצה לצלם אותך פשוט, זה היה עדה. לא מצלם אותך, אני מכבד אותך, אחי, מה? לא עושה משהו שאסור. גם הם שומרים לך. הילדים שלכם מתביישים בכם, ולכולכם פה יש נכדים, והנכדים של כולכם מתביישים בכם. זה מה שקורה. ואפילו מדינת תל אביב, או עיר תל אביב, לא תומכת במה שאתם עושים. אפילו התל אביבים הכי, לא יודע מה, לא תומכים במה שאתם עושים. תתביישו לכם. אין לכם כלום, תלכו הביתה. לך שתשתה קפה בדיזינגוף. באבן גבירול יש פה הרבה בתי קפה. תלכו ותשתו קפה בדיזינגוף. סליחה? תגידי להם, דברי איתם. ומה? בוא נגיד לעזה, עזה זה הבית, אבל ישחטו אותם שם. אתה רוצה להגיד את זה בלייב? כן, לא בלייב, בסדר. כן, זה המקום שלהם כנראה. שמה, תדברי למצלמה, את יכולה. באמת בושה, לבוא לפה מול הקריה, מול אנשים שיושבים פה שעות על גבי שעות, במקרה אני גם עושה מילים עכשיו, ויודעת להגיד לך כאילו כמה אנשים מרגישים ועושים מהלב בשביל המדינה הזאת, ואלה חבורה של אנשים שבאים ויורקים לך בפנים. היא לא רצתה להצטלם פה, אבל אני יכול לבוא ולהגיד, זה תל אביב שגרה פה, שתסתכלו גם פה, תסתכלו גם פה, כל החבר'ה האלה, כולם באים ואומרים, תלכו הביתה, תלכו הביתה, לכו הביתה, אף אחד לא תומך בכם, לכו הביתה, כל התל אביבים אומרים לכם, לכו הביתה, סליחה, אני פה, לך הביתה, לך הביתה, אני חייל, אני חייל ואני מוכן לשמור, אני חייל ואני מוכן לשמור על כל עם ישראל ועל כל האזרחים במדינת ישראל. אני חייל עושה מילואים, הייתי לפני שבועיים חודש במילואים, ואני מוכן לשמור על כל מדינת ישראל, על כל האזרחים פה, וזה לא מעניין מה קורה פה.
אתה צריך ללכת הביתה. מה שאתה עושה זה שאתה מקבל כסף ממדינות זרות, ממדינות אנטישמיות, זה מה שאתה מקבל כסף, זה מה שקורה, ואתם מגיעים ליהודה ושומרון, אתם מגיעים ליהודה ושומרון וחותכים גדרות של חוות. אני עובר פה כל יום. צלם. אתה רוצה, בבקשה. זה הגזענים מספר אחד. אפשר כוח, אפשר כוח. מספר אחד, אחי. הגזענים, אסונים, כל פעם אני אומר להם את מה שאני חושב. האנשים, אני תומך בזכות דעה, תומך, כל אחד יכול להגיד. האנשים האלה הלכו, פירחו, פירקו למתיישבת לגדר, שאלתי אותם, סבבה, אתם כל יום אני עובר פה, אני תל אביבי. כל יום אני עובר פה, אני בעד שתביאו את הדעה. למה הלכתם, פירקתם לבן אדם? מה הם אמרו לי? מחבל. מחבל, זה הגזענים. כשדיברתי במבטא רוסי, במבטא רוסי, מה אמרו לי? אתה לפי המבטא תומך בפוטין, זה מה שאמרו. זה יהיו מה, זה גזענים. זה הגזענות הכי גדולה. אתם שחקים. הורים שלכם ניצולי שואה מתגלגלים בקבר. תתביישו לכם. הם הופכים שואה. הגזענים. הם מלבינים את הנפש שלהם, אתה מבין? הם מלבינים, הם הולכים לישון בשקט פה במשרד תל אביב. עכשיו זה, אבל זה חלאות. אתם ביזיתם אותי בגלל שאני מזקן וכיפה אנטי שם. ביזיתם אותו כאילו מברית המועצות. גזענים. כן, גם תראו אתם עומדים פה כבר חבורה של מוקצים, של מוקצים, של מוקצים, של אנשים שהחברה תחתה אותם. אין לך חיים, אין לך חיים, אחי, אתה חיים. תראה מה אתה עושה, אתה מולך ציוני, תראה מה אתה עושה. תראה מה אתה עושה. בגללי חיילים לא נפגעים, בגלל הזויים כמוכם וכפר מוכן. אני אלך קבר סוף כמה שאני רוצה, כל דחוק מאפשר לי, אתה לא תגיד לי מה לעשות, תהיה אתה בכלל. אתה נותן לגיטימציה לביבועים. זה פשע שלך. אתה נותן לגיטימציה לביבועים, בגללך יוצאים מפגעים האם אתם מגנים את הרגלנים? תותח, איך קוראים לך אח שלי? דניאל אחי. אגב, זה הוא קרא לי שאני תומך בפוטין, צלם אותו, הוא בדרך כלל נחמד מחייך. עברה פה בחורה, נחמדה אמרה, אני בדרך כלל תומכת בכם, אבל שמעתי מה שאמרת. עכשיו אני ליבו את פוטין לפה, אתה מבין? פוטין תומך בצד שלהם. פוטין לחמשת אבו מאזן. אבו מאזן עשה דוקטורט להכחשת השואה ברוסיה. הוא מושך ומחייך עם הפלייר שלו, כאילו, אתה יודע, הוא תלת נהנה. מדובר פה בחלאות אדם בלב תל אביב, בלב המדינה שלנו. ואגב, עוד הפעם אני אומר, אני בעד זכות הבעת דעה. אבל אלו הם פה, הם כבשים באורות של, אתה מבין? זאבים באורות של כבש. אני חושב על עוד בוגדנים שכמוהם. תתחבא בגלל חולה. תתחבא מהיהודים הזקן והכיפה, תגיד. מה זה? היהודים הזקן והכיפה. לא נתביישתי את זקן וכיפה, מה הבעיה שלי? מה אתה רוצה מעניין את זה? אני רוצה להתפלל בקבר יוסף, מה אתה רוצה מעניין? מה זה? מה הבעיה? אתה מסכן חיילים. אתה תומך באנשים שרוצחים יהודים. לא, אני תומך באנשים, לא כמוכם. למה שחייל יסבול בגללך? אתה מגנה את הטרור הפלסטיני שגבה החיים שלך. אתה מגנה את הרצוחים לקבר יוסף. לא, אתה בעד הישן מגודו. לא חינכו אותך. אבל אני שואל, אתה אמרת מילה, שתי מילים בולגריות, אני לא אמרתי. אני שואל, לא ענית לי. אין לך תרבות דיון, אתה ישבת בחברה הישראלית, אין לך... אבל עשרה אנשים כבר קיללו אתכם. עשרה אנשים רק מה שקיללו. כי אתם עושים משהו שהוא לא לגיטימי. שקיללו, אתה חושב שאני אכפת לי? כי רואים שאני אכפת, אתם סתם דבר, אתה נראה, אתה נבלת את הפה. מי לימד אותך לנבל את הפה? יש לי שאלה, חיילים שמרו עליך כדי שתהיה פה בתל אביב. אני הייתי בעזה כדי שתהיה פה מוגן בתל אביב. פה בתל אביב, לא בקבר יוסף. אני הייתי בעזה כדי שאתה תוכל לחיות פה בתל אביב. תתבייש לך. כדי שלא יירו עליך טילים פה בתל אביב. אני הייתי פה בעזה. אני הייתי בעזה כדי שאתה תוכל להיות פה. כדי שאתם תוכלו לחיות פה, אני שמרתי עליך. אני סיכנתי ואיבדתי חבר בעזה. תתבייש לך. תתבייש לך. גולני, לעופרת יצוקה וסיימתי לבוא לדבר איתך. תתביישו לכם. תתביישו לכם, היית לוחם, כן? לוחם איפה? איפה היית? החברים שלך בגבעתי מתביישים בך!
החברים שלך בגבעתי מתביישים בך. החברים שלך בגבעתי מתביישים בך. תתבייש לך. תתבייש לך. מי זה אתכם? תתבייש לך. את עם ישראל. את עם ישראל. את עם ישראל. מפעל ההתנחלות. אנחנו מממנים. פה זה התנחלות. תל אביב זה התנחלות. תל אביב זה התנחלות. אתה כבשת? אתה התנחלות. אתה בהתנחלות בתל אביב. תתבייש לך. אתה כובש. אתה כובש בתל אביב. אתה כובש בתל אביב. ביפו אתה כובש. עלק פרזיטים. עלק פרזיטים, תתבייש לך. יא גזען. מי זה אתם? היהודים? עלים הכיפות? מי זה אתם? מי זה אתם? גזען. מה קשור פרזיטים? מי זה פרזיטים? מי זה אתם? גזען. כל אלה היהודים. מה? היהודים שבהתנחלויות שמה? שמה? תתבייש לך. אני לא קשור למפעל הזה. חבים, אתה לא יודע מה אתה רוצה. אתם תריבים שלך. אני תומך בו אינדיאלי. אני לא קשור למפעל הזה. אני עובד, מרוויח, משלם מיסים, עשיתי צבא, עושה מילואים, מה אתה רוצה? עושה הכל כמו שאנחנו צריכים. אף אחד לא תומך בכם, תתביישו לכם. בן גביר, למה ביבי? כל דעה לגיטימית, בניגוד אליכם, שאתה משתמש במילים, כאילו אפס. שאלו אתכם, אתה מגן את הרוב הפלסטיני? לא גילית. אני שואל פעם, אתה מגן את הטרור? אתה מגן את הרצח של 19 יהודים בסבב האלימות של דאעש, הרשות הפלסטינית? אתה שלכם זה לקנא, אתה מגן את הבנה, אתה מגן. תמשיך לעשות משהו אחר, אתה מחזק אותנו. אתה בעצמך נמצא בהתנחלות בתל אביב, היה פה פעם שכמוניסט. אתה בהתנחלות בתל אביב, לא יצרנים. במפעל ההתנחלויות בתל אביב, אתם לא יצרנים, אתם לא עושים כלום, אתם חיים על חשבון המתנחלים שהולכים לעשות צבא, תתביישו לכם. פנסקי, אתה משומם, פנסקי, אין לך מה לעשות, המשפחה שלך מתביישת בך. הילדים והבנות שלך מתביישים בך. יעשה תקריב לבנסקי. איזה פנסקי. מטריד חיילים בבקעת הירדן. מפיץ תיאוריות אנטישמיות שאנחנו מצמיעים פלסטינים למוות. בזמן שהאוכלוסייה שם רק גודלת. כל הסטטיסטיקה מוכיחה את זה, פנסקי. אתה מוקצה בחברה הישראלית. אתה צריך להתבייש לך. הולך עושה פרובוקציה שאף אחד לא מקשיב לך עם המגפון הארוך שלך. אתה טוען שאנחנו מצמיעים אותם. אז למה האוכלוסייה שלהם גודלת? היגיון. עזוב, תאמין לי, אנחנו נצליח לצלם אותם. טוב, איפה הבחור שסירב לגנות את הטרור הפלסטיני? איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? טוב, צופי, למי זה צריך להמשיך? טוב. אני לא מבין מה אתה אומר, פנסקי. לא, צריך לבוא ולהגיד ש... פנסקי, על מנת להבין את מקורות האימון, על מנת להבין את האויב האנטי-ציוני, צריך לדבר את שפתו. טוב, לא, עשינו טעות שנתנו לך את הבמה, פנסקי, שנייה אחת יותר מדי. מה את אומרת על מה שהם עושים? רוצה לבוא ולהגיד את זה למצלמה? דרך אגב, בשידור חי, את רוצה להגיד או שאתה רוצה להופיע? רוצה לבוא ולהגיד? לא, האמת שאני... לא, יש להם בעיה עם יהודים, כל הזמן זה יהודים, יהודים, לא, כאילו לא נרצחו כבר 30 אלף יהודים מאז 2003. אנחנו, אף אחד לא מבין, אף אחד לא מבין, אף אחד לא מבין. מה, אתה אמור לה? לא, היא אומרת שיש כיבוש בעיניים, די לטרור יהודי. היא אומרת שאנחנו רוצחים את הפלסטינים, לא הם אותנו. אה, הבנתי. כן. אני ביקשתי מכולם פה לגנות את הסבב באפריל, מאי, ברמדאן, שנרצחו 22, כל חיילים אצלכם, והם סירבו. שגרים בהתנחלויות חיים על חשבון החבר'ה פה בתל אביב. אז קודם כל
יש פה מלא חבר'ה בתל אביב שלא חושבים כמוהם. עברו פה למעלה מ-20-30 שהגיבו להם בצורה שהיא באמת חד משמעית, הלכו הביתה ובאמת היו נגד מה שהם עושים פה. וצריכים לבוא ולהגיד, הגזענות הזאת וההסתה, כאילו החבר'ה בהתנחלויות לא עושים צבא ולא עובדים והם חיים על חשבון החבר'ה שגרים פה בתל אביב, זה הגזענות הכי גדולה שיכולה להיות. כולם עובדים בהתנחלויות והם מתנחלים פה בתל אביב, כמו שאני גדלתי בהרצליה, התנחלתי בהרצליה. גם לא רוצים לגנות, אני לא מצליח, מה הבעיה לגנות? יש קונסנזוס על זה בחברה הישראלית, לא? שאותם 19 נרצחים, כולל השלטון חורי וכולל הרב. והרב יחזקאל בני ברק, זה לא יאומן? זה ברור, זה מספיק, זה היצר שגם ברוך השם, אנחנו עושים את העבודה שלנו, ואנחנו מצלמים את הצלמים, את העופרים, את הרדיקלים. רוצה להגיד משהו, יונה? אני חושב שהתמונות דברות בעד עצמם, גם התקפלו, הם מקבלים את הזנב בין הרגליים. ראינו פה מילים וולגריות, ראינו פה קלות שאני לא אחזור עליהן פה בכלל, אבל מה שנקרא, אנשים כמונו, הציונים, הרבה ישראלים הברברים, חובשי הכיפות גם למיניהם, וזה... איך כולם מסתכלים ומתאהבים את מה שהם עושים? זה פשוט לא אמן. עברו פה איזה 20-30 שפשוט כאילו היו נגד מה שהם עשו. תודה רבה, תודה. מטילים ספק, אני יושב את, סליחה שאני אומר, אולי זה לא, אני יושב את המים שלהם, יוצאים לנו פה, אני לא יושב את המים שלהם. יונה, לא משתת את המים. שמענו שיש לך זכות גרמנית. לא שותת את המים, לא. מה אתה הולך לעשות עם זה? אבל תקשיב, רגע, יש לי שאלה. יהודי צריך לשתות, אתה יודע, מה קורה? מים. אל תיקחו את זה רע, לא שותים את המים שלהם. כשתורידו את השלטים, אני גם אשתה איתכם את המים. לא, אני לא, אתה לא יודע, אל תתמכו בקמפיין האנטישמי של האיחוד האירופי. כן, דבר אליי. אתה תומך במה שהם עושים? אלימות מתנחלים. אה? תופעות שלא קיימות. הנה, עוד תל אביבי שעובר פה ולא תומך במה שהם עושים. בבקשה. גם אני, אחי, אני אצלם אותי, אני נולדתי בתל אביב, גדלתי בתל אביב, אני חי פה כל החיים שלי, והאנשים האלה, אני צריך שאנשים יבינו, הם לא אחוז מהעיר תל אביב. אני מכיר פה המון אנשים, אני גדלתי פה בבתי ספר. העיר תל אביב זה אנשים שאוהבים את המדינה. הם לא מייצגים את תל אביב, הם מייצגים אחי את האנשים המשוגעים בתל אביב, אחי, ויש כאלה, לא חסרו משוגעים בתל אביב, זה הם, זה אותם אנשים שהדעה שלהם, אני לא מבין איך... את תומכת במה שהם עושים? איך הגעתם לזה? טוב, אנחנו נסיים את הלייב הזה. תן לי לסכם, רק צריך לפני זה לבוא ולהגיד, תשתפו בבקשה את הלייב הזה, כדי שכמה שיותר חבר'ה באמת יבינו. אם תגנה את הרצח של 19 יהודים ולא יהודים, וזה הטרור פלסטיני, אם אני אצא טיפה היגיון, אני אשתה את המים שלך. אמיר, אני לא חבר שלך, אל תצא, אתה רוצה לדבר פה, אל תצעק לי. יאללה, יונתן. ממה אתה מתפרנס, אני יכול לשאול? כשאתה מציק לחיילים בבקעת הירדן כל הזמן, אני, כולם יודעים מה אני מתפרנס, ומה אתה? לא משנה. יונתן. סכם. הם מרשים לעצם בתל אביב לעשות את הדברים האלה בכל עיר אחרת בצורה כמו שהיה בבאר שבע לפני חודשיים, וראינו את זה בשידור חי, הזיזו אותם בצורה מאוד אלגנטית ויפה, גם השוטרים וגם האזרחים, כי זה לא מתקבל הדעת, זה לא לגיטימי. נהנים פה מהליברליות, מהחופש, ודאי לקבל דעה שונה, וזה בסדר, וזה טוב שיש את זה פה. אבל הנה, בוא נחשב שזה מה שמייצג פה את הכל. מתחילים להעיף אותם פה, לא רוצים לסבול אותם יותר. אפילו בתל אביב צריך שיהיה גבול לטירוף, לתעמולה, להסתה, להמצאה של תופעות שלא קיימות, המצאה של האיחוד האירופי, שממשל גרמן, שממציאים מדינה אפרטהייד, מדינה אנטישמית. אנחנו שמחים פה שאנשים דיברו מדם ליבם. טוב, אני חושב שאנחנו מסיים פה. תודה רבה, מתן ג'רפי. טוב, אוהבים אתכם מאוד. שיהיה סופש טוב לכולם. שבת שלום. ואנחנו נמשיך ונצלם. יש לנו כבר, אנחנו לא רוצים זה, אבל אנחנו כבר בימים הקרובים איתכם. שיהיה שבת לכולם, שבת שלום לכולם.